בשביעי לעשירי יחידת קומנדו אגוז עזבה את אזור חווארה, אזור השומרון, ועברה להציל את התצפניות והחיילים שנשארו בחיים במוצב כיסופים. ביניהם ילד חמד בשם יונתן צווצקי. יונתן גדל בנעלה ולמד בתיכון במודיעין. ילד יפה תואר, בן יחיד להוריו. יש לו עוד אחות אחת והוא בן יחיד להוריו. הוריו שמעו בדרך אגב שיש את חוק ההמשכיות שהוא עדיין עוד לא חוקק, כי הוא מתעכב מסיבות בירוקרטיות ממשרד הביטחון. והם ביקשו לשאוב זרע מהחלל, אבל הם מחרו את הזמן. והיום ישבתי עם ההורים, עם בילה, עם בלה ועם גרשון, שבכו דמעות ואמרו, מה שלנו קרה אנחנו לא רוצים שיקרה לאחרים. אני עומדת כאן ומבקשת ומתחננת, דווקא באמצע עיתות מלחמה, שמשרד הביטחון יהיה פתוח יותר ויסייע לנו לבצע את השאיבות האלה. יש בהם הרבה יותר מהמוסר, לא רק החייל, ההמשכיות שלו, כי זה מה שההורים רוצים מאוד מאוד, אלא גם הניצחון על אותו ארגון, תנועת טרור, חמאס ועוד אחרים שיקומו לצערנו הרב. אנחנו יודעים שזה או אנחנו או הם. שנבוא ונאמר להם, חוק ההמשכיות לא רק יש בו את האלמנט של המשך הדור, אלא אם אתם רוצים להכחיד אותנו, לא ניתן לכם. אנחנו נמשיך ונתקיים. אני מאוד מקווה שהלב והאוזן יהיו קשובים יותר לבקשות של ההורים. תודה רבה.